בישיבה הזאת שאין לנו חדר אוכל. חוסר זמן. ישיבות אחרות הולכים לחדר אוכל, צריך לחזור לאולם. פה חוסכים זמן, זה באותו מקום. באותו הזמן, אוכלים, לומדים. מעלות הצפיפות. וכן, אנחנו בפרק ז', פסקה ב', נכון? ביטול תורה נחשב לכל אדם לפי מדרג, כפי מדרגתו. ומי שיוכל לעלות במחשבתו למדרגה גדולה, הוא מתעצל ומתפחד, הוא מואס במעלתו העליונה, הוא מניח את עצמו להיות למטה, הרי הוא מואס את תורת השם הראויה לו. שעל זה נאמר, ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ולא ויתר על מעשה של תורה. אם כן, ביטול תורה כל אחד לפי מדרגתו. מי שיכול, מסוגל ללמוד גמרא, הוא לומד רק משנה, ביטול תורה. מי שיכול ללמוד גמרא עם תוספות ולומד בלי תוספות, ביטול תורה. לא מדבר שהוא עייף וכואב לו הראש, אלא באופן עקרוני, עושה לעצמו עבודה קלה. זה לא בסדר, ביטול תורה שלו. מי שיכול להקשיב שיעור ברצינות והוא חולם, ואז הוא קולט יסודות מפוזרים, זה ביטול תורה, וכן הלאה. יש אדם אומר, אם אני קורא זוהר בלי להבין, זה שווה? תשובה, ודאי זה שווה. אבל יותר טוב באותו הזמן שתלמד משהו שאתה מבין, ולא דברים שאתה לא מבין, וכן הלאה. אם כן, ביטול תורה נחשב לכל אדם כפי מדרגתו. יש מאמר ארוך במאמרי הראייה על חובת לימוד תורה. על שתי הסוגיות, סתירה בשתי גמרות שכתבו עליה כל הראשונים, כל האחרונים. במסכת שבת בלב למד בערך, כשאדם מת שואלים אותו כמה שאלות. שאלה ראשונה, והייתה אמונת איתך, אמונת. נסעת ונתת באמונה, היית ישר בסכין. איתך קבעת עיתים לתורה. קודם ישר בסכין, אחר כך לימוד תורה. אבל במסכת סנהדרין דף, לא זוכר, זין, יוד, ראשית דיונו של אדם על התורה. למה לא למדת תורה? סתירה. השאלה הראשונה זה על הגינות או על לימוד תורה. תירוץ כמה אחרונים וגם הרב קוק, תלוי מי. יש אדם, יש לו נשמה של עבודה, אז הוא צריך לעבוד כמו שצריך. כמובן, גם לקבוע עיתים לתורה, ברור. יש אדם, יש לו נשמה של תורה, אז הוא חייב ללמוד תורה. כמובן, גם לעבוד ולהתפרנס ביושר. כלומר, זה תלוי בנשמות. אז אם יש אדם, יש לו נשמה של עבודה, לא נדרש ממנו ללמוד תורה כל כך בעיון ובהעמקה, אלא כפי כוחו. אבל אדם שיש לו נשמה של תורה, מצפים ממנו שילמד וילמד וילמד וילמד. הרבה מאוד. בספר חפץ חיים, לשון הרע, זה לפי אדם. שידוך בחור. הבחור הזה לומד, כן, כל יום 4 שעות. יאי, זה צדיק. ומה הוא עושה חוץ לזה? הוא תלמיד ישיבה. אז הוא בטלן אחד גדול. זה בזמן. אותו דבר. כמה שאדם יכול, הוא צריך להעמיק. זה הגדרה. פעם שאלה אותי גננת, איך מלמדים סיפור תורה לילדים? אמרתי,
מלמדים, מספרים. ל"ג בגן. אמרתי, בעיון. אמרה לי, מה זה בעיון? בגן. אמרתי, עד גבול היכולת האינטלקטואלית של הילדים. היא אמרה, אתה צודק. אתמול ילד שאל אותי, למה על סדום אברהם אבינו התווכח, ועל עקדת יצחק הוא לא התווכח, על הצדיק העליון. אמרתי, שאלה מעולה. מה אני? עניתי, כשתהיה גדול תבין. אמרתי, לא. אם הוא שואל את השאלה הזאת, הוא מסוגל להבין תשובה, וצריך לתת לו תשובה. אבל לא ידעתי את התשובה. כשאת לא ידעת את התשובה, קורה, אנחנו לא יודעים הכל, תחזיר את השאלה לילדים. או שאלה יפה, ילדים. מה אתם אומרים? יש לכבוד, שילד אחד ידע. אם אף אחד, אם אף ילד לא ידע, אז תגידו, או ילדים, אני אוהבת שאלות כאלה. כל אחד ישאל בבית ויביא תשובה מחר, ומחר נדבר על זה. ובינתיים תשאלי רב. היא אמרה, כן, אז אני שואלת אותך. או, אני אוהבת את השאלה ששואלת אותי. תחשבי לבד ומחר. זאת אומרת, גם בגן, צריך ללמוד בעיון. עיון זה לא הגדרה, ספר זה, ספר זה. זה עד גבול היכולת השכלית של אדם. וכמובן, היכולת השכלית מתפתחת, מתפתחת. איך כתוב? תורת השם, יאיב חוכמתה לחכימין. נותן חוכמה לחכמים. אין הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה למי שיש בו חוכמה. כלומר, אם אתה לא בחור חכם, אתה לא תוכל להבין דברים. אז אני אבוד. לא. תורת השם תמימה, מחכימת פתי. פתי זה באמת אדם ירוד מאוד מבחינה אינטלקטואלית. הרמב״ם פוסק שפתי פסול לעדות, כי הוא לא קולט מה קורה. והנה, הפתי הזה לומד, בסוף נעשה חכם. זה כתוב בפרקי אבות. כל הלומד תורה מאושר, כל המבטל תורה מאושר, סופה לבטלה מעוני. וכל הלומד תורה מעוני, סופו ללמוד באושר. פשט, יש אדם הוא עשיר, יש לו זמן, מבזבז זמן במקום ללמוד תורה. בסוף העונש שלו, שיהיה עני. ויש אדם הוא עני, ובכל זאת מתאמץ, מתאמץ ללמוד תורה, בסוף יהיה עשיר. אבל רבינו הרב סיודה היה מצטט פירוש אחר בשם הסבתא של אשתו. סבתא של אשתו הייתה נשואה לראש הישיבה, והייתה נותנת לראש הישיבה הרבה עצות לגבי התלמידים וכו' וכו'. היא הייתה אומרת, זה לא ימצא את הפתגם, כל המבטל תורה מאושר, אושר וכישרונות, הוא מוכשר, אבל הוא לא לומד תורה. סוף הוא לבט למעוני. בסוף הוא נעשה אני בכישרונות, המוח שלו מתמסמץ. וכל הלומד תורה מעוני, ממיעוט כישרונות, אבל הוא מתאמץ, הוא יורק דם, סופו ללמדה מאושר, יצמחו לו כישרונות. אם כן נקרא פה, ביטול תורה נחשב לכל אדם כפי מדרגתו, ומי שיכול לעלות במחשבתו למדרגה גבוהה, עמוקה, והוא מתעצל, הוא לא רוצה להתאמץ, הוא מתפחד. מי אני, מה אני? הוא מואס במעלתו העליונה, לא, לא, לא צריך, זה פשוט.
בשביל מה לי ללמוד גמרא בעיון? אני אלמד בבקיאות, יותר נעים. הוא מניח עצמו להיות למטה. הרי הוא מואס את תורת השם הראויה לו. הוא לא לומד, הוא מואס בתורה. הרי הוא לומד תורה. אבל הוא מואס בתורה הראויה לו. שעל זה נאמר שוויתר הקדוש ברוך הוא על אבות הזרה יהודה הרבים שעות הריות. ולא ויתר על מעשה של תורה. פתיחתא דרכא רבתי. כמובן, במדרש לא מדובר על מי שמואס בתורה שלו, אלא בכלל על מי שמואס בתורה. למואס בתורה זה חמור מאוד. פה הוא לא מואס בתורה, אלא מואס בתורה שלו. זה גם חמור. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שבעולם יהיה תורה עליונה ונשגבה. קושיה על עצם מאמר חז"ל. עבודה זרה זה כל כך חמור, גילוי עריות ושפיכות דמים. על זה הקדוש ברוך הוא ויתר. ואדם הוא לא לומד תורה בטלן, אזלן. על זה הקדוש ברוך הוא לא ויתר, לא מובן. אומר המהר"ל, אם היו לומדים תורה, היו מתקנים שפיכות דמים עבודה זרה ועריות. אבל לא למדו. אז מאיפה יקרו את התיקון? הוא אומר משל לבגד שיש לו קרע קטן. אם זה בעד חזק, לא מתפשט. הנה פה יש לי חור קטן, שני חורים, שנים לא קורה כלום, כי זה בעד טוב. אבל אם הבעד הוא חלש, קרע קטן, הכל נפתח. אם אדם לומד תורה, הוא בעד חזק, הקרע לא מתפשט. אז יש מקרה כזה, מקרה כזה, אדרבה, אפשר לתקן. מקור לדברים האלה, יש בסוף הספר, יש מקורות, פרק ז' פסקה ב', תשובת הרמב״ם לרבי יוסף אבן גבר, תלמיד שלו, כתב לו הרבה מאוד מכתבים. אני חושב גם מורה נבוכים, זה מכתבים שהוא כתב לו. כל המתעצל מן התוספת, ואפילו היה חכם גדול, הוא מבטל עשה של תלמוד תורה. תשובת הרמב״ם. כלומר, עשה של תלמוד תורה זה לא רק ללמוד, אלא ללמוד יותר ויותר ויותר. אתה לא יכול כל החיים שלי, אני אלמד אותו פרק פרקי אבות. לא, צריך להתקדם. ויתר הקדוש ברוך הוא, פתיחתא דרכא רבתי, ירושלמי חגיגה וכו'. טוב, סיימנו פסקה ב'. אין שאלות. פסקה ג'. יש שהזמנים שמתבטלים מהתורה, הם פועלים להאיר את העיניים. להכיר את תוכן הקדושת התורה ועומק החיים שהיא משפיעה על לומדיה. אבל אמרנו שאסור להתבטל. נכון, אבל הוא התבטל. מה נעשה? הוא התבטל בשוגג, הוא התבטל במזיד, התבטל בהיתר. כי הוא חייל, לוחם, הוא לא יכול ללמוד. אבל בפועל הוא מתבטל. באונס, בשוגג, במזיד, לא משנה. נו, רע מאוד. הם פועלים להאיר את העיניים. על ידי החיסרון הוא מבין, להכיר את תוכן קדושת התורה ועומק החיים, שהיא משפיעה לומדיה. התורה נותנת קדושה לאדם, אשר קידשה מצוותיו וציוונו, ונותנת לאדם חיים עמוקים. חיים של חוכמה, חיים של שכל, חיים של הבנה, חיים של צלם אלוקים שבאדם, שאומר הרמב"ם מורה נבוכים שזה השכל. זה מה שנקרא אצל המתמטיקאים הוכחה דרך השלילה.
במקום להוכיח שמצב שאלף וקורלציה עם בית זה יוצא גימל, אני אניח שזה לא עושה גימל. ואני אקלה לסתירות. זה נקרא הוכחה דרך השלילה. אותו דבר פה. אדם מסבירים לו, הוא מסביר לעצמו, כמה יש קדושה וחיים בלימוד תורה, וזה לא מזיז. הוא חדל, מתוך החיסרון הוא מבין. זה דומה למסכת גיטין ועם גימל. אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. מתוך הכישלון, אני מבין. אם זה ככה, אולי ניכשל, אולי נתבטל מתורה, ונבין ערך התורה. תשובה, אל תדאג, זה בא לבד. לא צריך ליזום את הדבר הזה. בדורות האחרונים, אנשים מאוד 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 מתבטלים מתורה. פעם אדם למד בישיבה, פעם זה לפני 100 שנה. מהבוקר עד הערב, הגיע לישיבה ב-6, חזר ב-12, למד כל היום נונסטופ, כולל יום שישי, כולל מוצאי שבת, כולל חגים, כולל שבת, כולל בין הזמנים, לא היה בין הזמנים, למד, למד, למד. אז הוא ידע הרבה. אחד עשה שידוך לבת שלו, לבן שלו, אמר הבן שלי, הוא גמר את הש"ס בגיל 13. או, זה בחור טוב. בסוף התברר שהוא בן 14. ביטל את השידוך. לגמור בגיל 14 זה לא חוכמה. בגיל 16 זה משהו. תמצא לי עכשיו ילד שגומר את הש"ס בגיל 14. יש. יש בבני ברק. ילדים חרדים לומדים, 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 גומרים את הש"ס בגיל 16. גם אלה, אצלנו. פעם אומר הבן שלי יוסף בר מצווה, שבוע הבא, אתה יכול לברך אותו, בבקשה. אומר, יש לו שאלה על הגמרא. בבקשה, תשאל. באמת זה היה במקרה גמרא שהכרתי. הוא אומר לאבא, לכבוד הבר מצווה, הוא מסיים את הש"ס. שאל אותו. שאלתי גמרות שידעתי, הוא ידע הכל. ילד רגיל. פאות קטנות, ציציות קטנות. כיפה קצת בינונית, בסדר. לא, גמר את כל הש"ס. זה לא בלתי אפשרי. אנשים שקדו. היו רבנים שהתמנו רבני קהילות מתחת לגיל בר מצווה. אז הייתה שאלה הלכתית, אם מותר לו לפסוק בזה, בדיני ממונות, אין בעיה. היו שם תלמידי חכמים זקנים, היה אומר להם בשקט מה, והוא היה אומר, כלומר. אבל עכשיו אנשים כל כך בטלנים, כל כך עצלנים, בכל המערב ובכל ארץ ישראל, זה קטסטרופה. אבל זה לא חייב להיות. לכן לא צריך ליזום, להתבטל מתורה. זה בלבד. סבא שלי הוא נסע ברכבת בגיל 15. בדיוק באותו קרון ישב על רב של לבוב. תמיד רבני לבוב היו גאונים אדירים. כמו מנחת חינוך, השולם אישים. אמר לו הרב של לבוב, נערצ'יק, מה אתה עושה בחיים? לומד תורה בבית המדרש. אתה רוצה ששאל אותך שאלות? כן, כן, הרב. מה אתה לומד עכשיו? הלכות טוען וניתן לרמב״ם. שאל אותו, ידע הכל. עשה לו צביטת לחי מסובבת, המכונה ביידיש הקניבנבק, וזה הכל, לא. זה בחור טוב, לא התרשם יתר על המידה. לא. לא גאון, מי יודע מה, זה לא. זה בסדר. לומד טוב.
לא הזמין אותו למשהו, לא התפעל. הייתה תחרות ארצית למתמטיקה, מטעם מכון ויצמן, 100 ילדים. ומי שגמר ראשון, נכד שלי. אז חבר שלי שפרופסור למתמטיקה גבוה, בשלוש אוניברסיטאות, בניו יורק, בפריז ובארץ, טלפן אליי בהתרגשות גדולה מאוד. כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. אתה זוכר שלמדנו יחד כשהיינו בגיל שלו, בגיל 17, כן, אני זוכר, אני זוכר. אז, וכול הילדים למדו במוסדות יוקרתיים וזה שלומדים מדעים. הוא למד בישיבה תיכונית רגילה, אבל בגלל הקורונה, אין לו זמן פנוי, למד לבד. והכל. אפשר ללמוד לבד ולהתקדם. במתמטיקה, מתמטיקה זה היגיון, לא צריך כישרון כמו לספרות, לא יודע מה. השמש מלטפת את האופק העייף, אתה יודע מה, אתה עזוב אותי, אתה מעייף אותי עם המשפטים. מתמטיקה זה הכל הגיוני. טוב, אם כן לא צריך ליזום להתבטא. יש גם פסקה כזאת דומה, נגיע לזה קרוב, באותו פרק פסקה ח' באמצע, מתוך החלחלה הגדולה שבציור זה, של מיעוט התורה שלו תתמרק נפשו משיגיה ובאכילו להתאמץ בשקידתה של תורה. הוא מצטער, כל כך, שהוא לא יודע תורה. אז הוא מזדרז ללמוד, אבל נגיע לזה עוד מעט. מיעוט מתיקות נעימת התורה. הפסקה הזאת נמצאת גם באורות התשובה י' ד' ט' ו'. הוא לומד תורה, זה לא מתוק, זה לא נעים, זה מעט מתוק ונעים. קושיה. למה קושיה? כי התורה היא צריכה להיות נעימה. נעימה לאדם. אין אדם לומד תורה מקום שלבו חפץ. הוא צריך להיות מאוהב בתורה. מה שאנחנו לומדים תורה, אין לזה אח ורע בכל עם בעולם. שאנשים, בזמן החופשי שלהם, עשיר ורש, משכיל ודל, לומד תורה, לומד סוגיות רוחניות, מוסריות, אלוקיות. ואדם הוא לומד ישיבה, לא מקבל תעודה, לא מקבל מזה כלום. הוא מאוהב. הוא מאוהב. המתיקות הזאת מרתקת אותו. הוא לומד, לומד הרבה שנים. כמובן, אם הוא לומד הרבה שנים בסוף, הוא רב, תלמיד חכם, מועיל לכלל ישראל, אבל בי, שזה לא חייב להיות. האידאל היה צריך להיות שבכל המזרח ישבו שם 20 תלמידי חכמים גדולים, אדירים, שהם לא רבנים ולא מלמדים, אלא הם שם. ושיש לי שאלה, אני הולך, אני שואל אותו, יש לי כאילו מורה פרטי, גאון הדור. ככה, איך זה קורה? מאהבת התורה. אבל הנה, טרגדיה, מיעוט, מתיקות, נעימת התורה. לא נעים לו ללמוד תורה. לפעמים כל התורה לא נעימה לו. לפעמים חלק נעים, חלק לא נעים. בעמוד, בפרק הקודם, פסקה י', כשם שאדם הבריא הוא חפץ חיים ואינו מחפש על זה טעמים והוכחות. הוא לא צריך שכנוע למה לא להתאבד ולמה, הוא אוהב את החיים.
אבל החולה מחלת הנפש, שהוא קרוב להביא את עצמו לדעת, הוא מוטל בספקות על תחתית החיים. בסך לשכנע אותו, אל תתאבד, ידידנו. כן, בעל נפש בריאה, הוא אוהב את התורה. הוא מחקריה. מלב ונפש. הוא מאוהב. ודבר אחד מן התורה, אפילו דקדוקי סופרים, יקר לו מכל הון. רק שנחלה היסוד הנפשי, הוא חולה נפש. יגיע לומר שמוע זו נאה, שמוע זו אינו נאה. זה לימוד מניעים, זה לימוד שאינו מניעים. טוב, הוא כבר נתן את התשובה. ממה זה בא מיעוט מתיקות, ממה את התורה? ממחלה, ביסוד הנפשי. נחזור לאלינו, בא מחיסרון בטבע ישראלי של הנשמה. אתה יכול לקרוא לזה חיסרון בטבע הישראלי, אתה יכול לקרוא לזה נחלה, נחלה יסוד הנפשי, אותו דבר. אז מה אני אעשה? אם אין לי תשוקה, זה לא מעניין אותי. תשובה, שצריכים לתקנה על ידי תשובה מכוונת לחיסרון זה. צריך לעשות תשובה על מה? על תיקון הטבע הישראלי של הנשמה. יש תשובה על המעשים, יש תשובה על המחשבות, יש תשובה על הדיבורים, יש תשובה על המידות, יש תשובה על התכונה הפנימית של האדם. איך עושים על זה תשובה? זה לא הנושא.